כן, מה השאלה? אני יודע שקשה לי, אני יודע שאחדו טובה. אוקיי. אבל קשה לי לתפוס אותה, כן? אוקיי. איזה דברים אני יכול, זאת אומרת, כאילו, מה אני צריך לצפות מכל השיחה הזאת, כן? זאת אומרת, כאילו, בשיחה עצמה, מה הציפיות, זאת אומרת, שעזרו לך להבין את זה יותר. עצרו אצלך את הכלי. האם זה נכון? לקחת ציפיות אישיות, כן? אם זה לא גזלה, כי לקחת ציפיות אישיות שלי, לחיים, אינטרסים, כן? ולהגיש אותם על המפגש הזה. כן, ולמוד אותך בתור איזה... מישהו שיגשים אותם, מגשים חלומות. אז קודם כל... זה לא הבאתי משהו. אז הוא שאל... זה הסיבה שאני פה. בסדר? הוא שאל שאלה מאוד ספציפית. הוא שואל, עם איזה אינטרס בן אדם צריך להגיע לכאן? עם איזה רצון, עם איזה מטרה? ואז הוא אמר, עם מטרה כזאת, מטרה כזאת, או שאולי אתה אמור להגיע מתוך מטרה. הוא הולך על זה משהו אחר. לא, אבל הוא שואל, מה המטרה הראויה? האם יש מטרה ראויה? אין דבר. לא, רגע, חכה. אז קודם כל בעיקרון, כשלא יודעים מה לעשות, הכי טוב זה להגיד את האמת. מה האמת? אחי מציג לך שאתה רוצה עוד כסף, תבוא לפה בגלל שאתה רוצה לדעת איך להשיג עוד כסף. זה הכל, תהיה אמיתי, תהיה אותנטי. אל תלך סחור, אל תגיד אני רוצה להגיע לאחדות, אני לא רוצה, זה קשקוש. ואתה מגיע לפה כי הוא חושב שיש, כאילו מהצד שלי אני מסתכל על זה. זה לא יותר טוב. בדיוק, פשוט. נכון. ואני בא להגיד, אבל תהיה הכי אותנטי עם עצמך. אני עכשיו רוצה להכיר את העיר, היא לא רוצה להכיר אותי, אני בא לפה כדי לקבל שכל שאני אכיר אותה. את מי? אותה. עכשיו אני תסתכל, תראה שם, זאת ששם, זאת ששם. עכשיו בוא נתקדם. מה הבנת, מה אמרתי? מה אני הבנתי? שאני... אמרתי, תצמד לאמת. תבוא, מה אתה הכי רוצה בשביל זה תבוא לפה? עכשיו, זה א'. עכשיו, ב' יש ב'. עכשיו, הקטע הוא שמה שאנחנו עושים כאן, מה שאנחנו בעצם עושים כאן, זה בעצם שינוי של התפיסה. שינוי של הפרספקטיבה, שינוי של ההבנה. עכשיו, כדי שבן אדם יבין את מה שאנחנו מדברים כאן, לשם כך אתה צריך אינטרס אחר. אתה צריך, תבוא לכאן כי יש לך את מה שאתה באמת רוצה. אתה רוצה להיות מאושר, תבוא כי אתה רוצה להיות מאושר. אתה רוצה בית, תבוא כי אתה רוצה בית. עכשיו, אלא מה? שאיך תשיג את כל הדברים האלה? על ידי שיהיה לך יותר שכל. ואיך יהיה לך יותר שכל? אם תבין את כל מה שאנחנו מדברים כאן. אבל איזה אינטרס אתה צריך שיהיה לך כדי שתבין את מה שאנחנו מדברים כאן? אינטרס להבין את האמת באשר היא. אם אתה בא עם אינטרס מסוים, אתה בעצם מגביל את המחשבה שלך לחשוב בצורה מסוימת. אבל אם אתה בא עם אינטרס שאומר, אני רוצה להבין את הדברים איך שהם, זה נותן לך את האופציה לקחת דבר אחד ולחשוב עליו באלפי דרכים, ואז השכל שלך מתפתח. הרי מה אנחנו עושים כאן כל הזמן? לוקחים דבר, מוכיחים שהוא נכון, מוכיחים שהוא לא נכון, מוכיחים שהוא גם נכון, מוכיחים שהוא רק נכון, מוכיחים שהוא לא נכון, מוכיחים... הכל מוכיחים, לוקחים סיבה, קרמה, מסבירים לך למה קרמה זה טוב, ולמה קרמה זה רע, ולמה בדיוק מה הצד שהוא טוב הוא רע, ומה הצד שהוא רע הוא טוב, ולמה זה גם... עכשיו, אבל אם בן אדם בא נעול, שאומר, אני רוצה שהוא יוכיח לי שככה, מה הוא בעצם עושה? אתה גם דיברת, אתה זוכר מה דיברנו על זה בדרך? מה דיברנו בדרך? תספר. בדיוק הדבר הספציפי הזה, מה דיברנו? דיברנו על הקטע הזה של הראייה של עצמי והראייה של... נכון, אבל רק דיברנו עוד משהו, שאם אתה בודק ומסתכל רק על הראייה שלך, אתה בעצם מגביל את עצמך מלראות בעוד דרכים. יפה, עכשיו מה אנחנו עושים כאן? עכשיו מה אתה רוצה? אתה רוצה בית? אתה רוצה כסף? אתה רוצה... זה מה שאתה רוצה, הכל אתה יכול לקבל. בסדר. מה קרה? הכי טוב זה לא לדבר, תקשיב. מה קרה? קונצר. טוב, בוא נתקדם לסיפור, הנושא פשוט. לא קרה כלום. אתה תבוא לפה מתוך רצון להשיג את מה שאתה רוצה. עכשיו, איך תשיג את מה שאתה רוצה? מה אני נותן לך? שכל. אני גורם לכך שהמוח שלך יעבוד באלף דרכים חדשות. אנחנו פה שיעור ביצירתיות. שיעור בלחשוב מחוץ לקופסה. שיעור בחשיבה יצירתית, שיעור בפריצת מחשבה. אם אני אצליח יותר חכם, אני יכול יותר. אבל כדי שמה שפה, את
אתה תצליח להפיק ממנו את המיטב, לשם ככה אתה צריך לבוא לפה מתוך מחשבה בלתי מוגבלת. מה זאת אומרת בלתי מוגבלת? שאתה לא אומר אני רוצה לחשוב דווקא ככה. אני עכשיו רוצה מה שגם אמרתי לך קודם. בוא ננסה לראות מה הוא אמר. כשאני מדבר, מה הוא אמר, לא מה אני מבין. בסוף תבדוק מה הוא אמר, מה אני מבין, מתחבר, לא מתחבר. אני מספיק לי רק 10%, כמו שאתה מלמד. עוד פעם, אני מספיק לי רק 10%. אז מספיק, לא קצת יותר. לא, זה לא הגיוני. לא, רגע, זה כן הגיוני, תעצור, תעצור. כל אחד הגיוני לו משהו. מספיק לו 10% זה מה שאני אומר, כדי שהוא יצליח בחיים. אבל מה יקרה אם הוא יצליח 10%? מה יקרה אם הוא יצליח בחיים? הוא יצליח עוד. אז הוא יצליח עוד 10%. הרי מה זה נקרא להצליח בחיים? נגיד שעכשיו אתה רוצה משהו ונותנים לך אותו, אז אתה אחר כך תרצה עוד. ביחס למה? אין דבר כזה, זהו. לא, הוא מתכוון שביחס למה שהוא רוצה עכשיו, מספיק לו איקס שכל. אבל בתוכך, בצד האמת, בן אדם רוצה לכבוש את הכל. אז כדי לכבוש את הכל, ובו זמנית שזה לא ישעמם אותך שיש לך את הכל, ובו זמנית שזה ירגש אותך מחדש וכו' וכו', ושיהיה צריך הרבה מאוד שכל. אנחנו פה, זה מקום שבו אתה לומד להכיר את המציאות. אני אספר אותי עוד לך. כן. יחס. רגע, זה את הנושא הזה, בהקשר לנושא הזה? סליחה, לא, כן, בהקשר לנושא הזה. אוקיי. איך אתה יודע מתי לעצור את התהליך קדימה ללכת אחורה להתגרמות? אתה לא... עכשיו בואו תיקחו דוגמה מושאל שאלה. לא כל כך משנה מה שאלת, נסביר את המבנה. הוא שאל, איך אני יודע אם אני צריך לעשות ככה או ככה, נכון? כלומר, איך אני יודע אם אני צריך ללכת קדימה או להסתכל אחורה? על מה מבוסס את השאלה שלו? על איזה הנחה? שיש הבדל בין קדימה לאחורה. נכון. מה התשובה אומרת? אין הבדל. שאין הבדל, אתה, אין בעיה, אתה רוצה ללכת רק קדימה, לך קדימה, אתה רוצה רק אחורה, רק אחורה, אתה רוצה גם וגם, לך גם וגם, מה שאתה רוצה תעשה. לא, אבל לא מתחשב, אני רואה שיש, יש לו מיטה. בכתיבה שלך, אין לו יש לה מוכיחים שהוא נכון, ועוד נכון, ועוד דבר, מפתחים, ואז פתאום הופכים אותו. אז הוא אומר, איך אני אדע עד כמה אני צריך להוכיח לכיוון הזה, ואז פתאום להפוך. התשובה שאין בזה כללים. אין בזה שום כללים. אין בזה כללים. אתה רוצה, מה זה משנה? כאילו, אתה יכול להגיד, אני עכשיו כל כולי בחוויה של המשחק, ואני נח פעם בשעה. ואתה יכול להגיד, לא, אני נח פעם בדקה. ואתה יכול להגיד, לא, אני נח פעם ביומיים. איך תדע? לא תדע. כמה שאתה רוצה, תעשה, אין בזה כללים. מה שמרגיש לך? את זה הבנו?